Welcome to today's review. Today we will be discussing our first finding, Dr. Ian Cohen. Ian was born in Liverpool, England, and followed in his father's footsteps by studying medicine. In 1969, he did Aliyah to the land of Israel. As a doctor, he wanted to help and contribute to the best of his abilities. בזמן שהייתי בפתח תקווה, בבית כנסת היה שם 40 רופאים אחרים, והרגשתי שקשה מאוד להרגיש שאתה תורם משהו בתוך כל כך הרבה רופאים. ורציתי משהו קצת יותר אתגר. שעלינו לאלקנה, אז כבר היה חדר אחד, ושם קיבלתי חולים. החדר המתנה, אנשים נשארו בתוך האוטו, אם זה היה חורף. לא, זה היה חדר לבד. During his years as a doctor and professor at Tel Aviv University, Ian became an expert in pediatrics, hematology, and pediatric hemato-oncology. However, Ian spent most of his time within his community. כרופא קהילתי זה קצת שונה מרופא קופת חולים, שיושב, אנשים באים והולכים, אז שם אתה חלק של קהילה, והקשר שיש לך עם אנשים הרבה יותר הדוק. עוד ניסיתי שבאמת אנשים, איך אומרים, אם אנשים, פציינטים שלי פנו אליי, למצוא להם פתרון גם מחוץ למרפאה, וכל אחד היה לו את המספר טלפון שלו. After 40 years of serving as the town doctor of Elkanah, Ian is now retiring. In this review, we will examine 3 case studies from his day-to-day life as a community doctor. שמחה שהיום אתה מגיע אלינו בנסיבות משמחות. הפעם האחרונה שהיית פה זה היה לפני למעלה מ-20 שנה, ביום שישי בערב, אחרי ארוחת שבת, הרגשתי לא טוב, והזעקנו אותך, הגעת אליי חדר שינה, לא הייתי מסוגלת אפילו לרדת, ותוך פחות מ5 דקות אמרת לאלי מה אתה חושב, שמה הדיאגנוזה, ושאתה מציע שנרד לבית חולים, שמישהו יצטרף אליך ואתה תכין לנו הפניה. הגעתי לבית חולים עם הדיאגנוזה, הם לא הבינו מה זה, לא ידעו שום דבר, ולא התמצאו בכלום ולא ממש התייחסו. לאחר מכן היו מספר אשפוזים בתדירות יותר גבוהה, אחרי שנה, שנה וחצי וזה, עד שהגענו לתדירות של פעם בשבועיים של התקפים, וסיפרתי את זה לדוקטור איאן, ואז כשהיה לי התקף כל שבועיים, הוא אמר, הפעם אנחנו נעשה שינוי ונלך לתל השומר, הוא לא רצה לפגוע במעביד שלו, בכללית, הגענו לתל השומר, הגעתי לשם, אנשים, גם הרופאים וגם כל מי שבדק אותי וראה את המכתב הפניה ושאלו מה הוא, רופא משפחה שלכם? כאילו, איך הוא חשב על זה? אז אמרתי כבר 4 שנים הוא מדבר על זה ובבלינסון לא ממש התייחסו. אני חושב שהתפקיד הרופא צריך לזכור כל הזמן שהוא צריך לפתור את הבעיה של החולה, לא לפתור את הבעיה של עצמו. אני חושב ככה צריך להיות רופא, הוא צריך להתעקש, רופא במיוחד במשפחה, הוא צריך להתעקש עד שבאמת שהחולים מקבלים את הטיפול הנכון. אני חושבת בהקשר למה שאמרת, שגרים ביישוב ואכפת, אז אני גם רואה את זה ביתרון, בהיכרות, זאת אומרת, גרנו ביישוב והכרת אותי וידעת שהמוצא של ההורים שלי הוא מסלוניקי, והמחלה הזאת היא מחלה גנטית ים תיכונית, שהיא מאופיינת ליהודי סלוניקי, וישר חיברת בין הדברים, וזה מה שהציל לי את החיים. לפני כן לא היה לי איכות חיים, מי כמוך יודע. זה סיפוק שאתה יכול באמת לעשות הבדל, אתה יכול באמת לעזור לאנשים. לפעמים אתה צריך באמת לשבור את הראש, לחשוב, לא כל אחד, אבל אתה עושה כל מאמץ באמת לעזור לאנשים. לצערי הרב, אני לא יודעת מה אני הולכת לעשות עכשיו, אנחנו לא מפסיקים לדבר על זה. אנחנו 3 דורות אצל פרופסור כהן. אני פגשתי את המושג של רפואה משפחה באנגליה שהייתי סטודנט, שהאבא שלי היה רופא משפחה, ואני לא דיברו על רפואה משפחה בבית ספר לרפואה, לא הזכירו את זה, לא היה אף הרצאה. אז אמרתי לאבא, אני רוצה לבוא ולראות מה זה רפואת משפחה. באתי אליו יום אחד, וזכרו לי היטב ילדה קטנה שנכנסה,
בדק אותה, נתן לה סירופ שהיא הלכה, היא בטח בת 5 או משהו 6, באה לבד. ואני אמרתי לה, איזה יופי שהיא לא מפחדת ממך, היא באה לבד, אתה מטפל בה וזה. אז הוא אמר לי, אתה יודע מה, הוא היה רופא משפחה אנגלית שהיה גם מיילד. הוא אומר, ילדתי אותה, את האמא שלה ואת הסבתא שלה. היה לה סיבה לפחד ממני. אז אמרתי, זה בעצם הראה מה קורה, מה זה רפואה קהילתי. יש דברים שאתה חייב לדעת. הדבר הראשון שאתה רופא בקהילה, ואתה אחראי, זה עניין איך אתה מסתדר עם חברים שהופכים להיות פציינטים שלך, ופציינטים שהופכים להיות חברים. שדוד נפטר ביום רביעי, ופתאום הילדים עומדים, ואנחנו מסתכלים ואנחנו אומרים, אבל הוא עוד חי, איך זה יכול להיות, מה נעשה? אז מיד, תקראו לאיין. ואז אני שאלתי את איין, הוא מת? ואתה אמרת כן. ואני הסתכלתי עליך ואמרתי, וואו, אנחנו היינו נסערים כולם ובוכים והכל, אבל באיזשהו אחוז קטן, גם חשבתי עליך. איך באמת הפציינט, הלקוח, שהוא חבר, נמצא אצל הרופא, אצל הפרופסור, המומחה האונקולוגי, ואיך מרגיש הרופא. בפנים, לא הייתה לך סערת רגשות? בפנים, בלב. לא. לא היה לסערה. הפעם היחידי שבאמת אני התמוטטתי זה ששמעתי שהאבא שלי עבר התקפת לב. ואז הגשתי כמו כל אחד שבאמת מרגיש. אתה כרופא בונה לעצמך מערכות הגנה שאתה לא תתמוטט. אחרת אתה לא יכול להמשיך. אז זה מה שאומרו, שבאמת רופאים שבוכים עם החולים ביחד, הם פשוט לא ממשיכים במקצוע. כן, יש כאלה? יש. כן, יש. אבל הם לא מחזיקים מעמד. הדבר האחרון, אורה. כן. אתם הרי חברים שלנו, ואורה חברה. עכשיו, כל החברות שלי ידעו, ואורה, בגלל שאתה הרופא, אז אני הייתי צריכה להגיד לה את זה באופן אישי, ואני הבנתי שאתה נוקט בחיסיון ולא מספר לאורה. סופר. אז אורה אומרת לי, איין לא אמר לי כלום. איך זה יכול להיות? בסוף, מה שעשיתי, הרמתי לך טלפון, ואמרתי, יש לך את האישור ממני לספר לאורה מההתחלה ועד הסוף. בסדר, ככה זה היה בסדר. אבל בלי זה באמת לא הגשתי שיש לי את הזכות באמת לספר שום דבר. וואו, זה מה שיקרה עכשיו בפנסיה? כן, כן. איזה כיף. לא בטוח שאני שמחה שאתה יוצא לפנסיה. וואי. כי עכשיו זה תנאים אידיאליים, זה לא מה שהיה כשהכרתי אותך. לא? לא, כי כשהכרתי אותך, כל הנושא הזה של רפואה היה עול בלתי נסבל כמעט. זה נקרא שעבדת יום וליל, לא היית בבית, הייתי צריכה לגדל 5 ילדים כמעט לבד ובעל. וזה לא היה פשוט בכלל. אני זוכרת שהיו מעירים אותך בלילות, טלפונים, גם כשהיית כונן בבית חולים, וגם סתם אנשים זה, אני הייתי מתעוררת, ראשונה כמובן, גם אתה היית מתעורר, לפעמים הערתי אותך, ואז דיברת בטלפון, ענית, שמת את השפופרת, נרדמת במקום, ואני נשארתי ערה, כי לא הצלחתי להירדם אחר כך, ואז לקום, כשאתה לא ישן כמו שצריך, גם זאת הייתה מעמסה לא פשוטה. אני יודעת שלבך כאב. אני תמכתי בכל הדברים האלו, אבל לעזור לא היה לי הרבה עזרה ממני. כשגרנו באשקובית, היו מגיעים ערבים ממסחה, מבידיה,
לחפש את החכים, הרופא. לפעמים אחרי קרב יריות ביניהם, בשמחות היו נכון, מגיעים איזה חתונה. עם פצעי ירי. עכשיו לא היה, גרנו באשקובית. על יד השער. על יד השער, והיו 5 ילדים, אז לא היו הרבה חדרים פנויים, אז הם היו מתיישבים בסלון ומחכים. אז אמרתי, הוא לא בבית, אז אנחנו נחכה. אז הכנתי להם תה ועוגיות, ועבר זמן, הכנתי עוד פעם תה ועוגיות, ועבר זמן עד שאתה הגעת. אבל זה היה... נכון, עוד עומס. הרגשתי הרבה סיפוק מזה שהוא יכול היה לעזור. אתה יכולת לעזור גם לחברים, בעיקר למשפחה, וזה היה לי מאוד מאוד חשוב שהמשפחה תדע שהם יכולים לפנות אליך. ואחד הדברים באמת שאני חייבת להוריד את הכובע בפניך זה שאף פעם לא אמרת לא. אף פעם לא סירבת לעזור למי שפנה אליך. והמשפחה באמת עד היום רואים בך כתובת לקבל לעזרה. ומהבחינה הזאת אולי חבל באמת שאין לך ממשיך מהדור הראשון. אולי נקפוץ תור, אנחנו עדיין יש תקוות על נכדים ואולי על נינים, נראה. אני הצלחתי גם כן לשלב גם יישוב ארץ ישראל, לבוא ליישוב חדש ולעזור לו להתפתח. התחלנו פה. ועכשיו, זה פה רואים את הבית הבא שלנו, שאנחנו נהיה בקומה עליונה, וגם כן להתעסק ברפואה מודרנית, חדה, טכנולוגית. מצאנו מחלה חדשה, זה הגידול שחשוב שזה רק בסחוס, ומצאנו שיש גם כן בעצם. וזה בעצם שיטה חדשני ישראלית אמריקאית שצובר כל קרומוסום צבע אחר ואפשר לראות איפה התחלף חלק של הקרומוסום. וגם כן לתת טיפול לקהילה וגם לגדל משפחה לתפארת. אני חושב שבאמת הקדוש ברוך הוא ריחם עליי מאוד שאני אחרי 80 שנה ממשיך ליהנות מכל רגע. שלום, שלום. תודה רבה. יופי, שלום. מתפשר? תודה רבה.